כן, בהחלט, כמו שציינתי, אני אימא לשלושה ילדים ועובדת משרה מלאה. תמיד יש את החששות, איך אני אסתדר מבחינה כלכלית, שזה גם לא מובן מאליו, איך אני יישם את השיעורים שאני לומדת, איזה זמן פנוי יהיה לי, כל הדברים האלה, כן, הרתיע אותי. בנקודה שראיתי באמת בגן שאני צריכה יותר עזרה, אז אמרתי, אם אני אמצא את הכלים הנכונים מבחינה מקצועית, אז זה כן ייתן לי איזשהו מרווח לכל החיים, כי אני כן רוצה לעבוד בתחום הזה, בתחום החינוך, לטווח ארוך, לא לטווח קצר.